אני הייתי מופתעת מידידי זוהר, שבדרך כלל אנחנו משני צידי המתרס, ובהחלט התארת הרבה מהדברים שלי. קודם כל, אני מאוד מודה לכם ומברכת על האירוע הזה. הדבר האחרון שאפשר להגיד על הדיון הזה, שהוא תיאורטי או אקדמי בלבד. הנושא של תאגידי מים וביוב הוא מאוד טעון. הדיון סביבו חי, דינמי, וכולי רק תקווה שמעגלי השיח האלה יתמשקו ויפרו אחד את השני. כשאנחנו מדברים על תאגידי מים וביוב, על מה אנחנו מדברים? שמענו הרבה נתונים, חשוב מאוד שרק גם נשים ככה את העובדות באופן מרוכז, מבחינת הדבר מדבר בעד עצמו. כמה נתוני רקע ששמענו, יש לנו 56 תאגידים, למעלה מ-97% מאוכלוסיית ישראל מתואגדת תחת תאגידים. אנחנו מדברים על 26 רשויות מקומיות שלא מתואגדות, מדברים על רשויות עם שונות אדירה מג'סר א-זרקא מצד אחד, לעומת עומר, להבים, כפר שמריהו, תאגידים חזקים, רשויות חזקות קטנות, מול רשויות חלשות מאוד, כל אחת והסיפור שלה. יש לנו כמחצית, למעלה ממחצית מהתאגידי מים וביוב ומה שאנחנו קוראים תאגידים רב רשותיים, כלומר בבעלות של כמה רשויות מקומיות, אנחנו כבר לא, בשיח על תיאגוד אזורי אנחנו כבר לא מנותקים, אנחנו חצי דרך קדימה, 160 רשויות מקומיות, יש לנו כ-56 תאגידים, ככה שיש כבר היום מציאות מסוימת של תיאגוד אזורי, וסך המים שמספקים מתוך משק מים של סביבות 2 מיליארד מים קוב לכל סוגי המים, מליחים, ממוחזרים וכולי, אנחנו מדברים על קצת יותר מחצי מיליארד מיליון קוב מים שפירים לשנה שמספקים תאגידי המים והביוב. כמה, אפילו לא הייתי קוראת לזה הישגים, עובדות, עובדות בולטות שכל אחד יגיד אם יש קשר, אין קשר. כ-6 מיליארד שקלים הושקעו בתשתיות מים וביוב בתחום הרשויות המקומיות בסביבות 10 שנים האחרונות של הרפורמה. אנחנו מדברים על חיסול בורות ספיגה, עשרות אלפי בורות ספיגה. אם אתם מדמיינים בורות ספיגה בכפרים ערביים או בפריפריות, אתם טועים. אנחנו מדברים שוב על יישובים כמו כפר שמריהו, כמו תאגידים רבים שהיו להם את המציאות ההזויה הזאת של המאה ה-21, תשתיות ביוב כל כך מפגרות. ויש לנו גם את העובדה הפשוטה של טיפול בביוב, יש לנו מטשים גדולים, מפגע בסיסי של ביוב שזה אלמנטרי, אנחנו מדברים רק על מים, מים. התשתיות ביוב זכרו בשנים האחרונות לקפיצת מדרגה משמעותית ביותר. תגידו, כל זה יכול לקרות עם תאגידים, בלי תאגידים, אבל זאת עובדה. או הניהול המקצועי שלהם, או היכולת לאגום מקורות ולהשתמש בהם באופן יעיל, כי בהשוואה לחוקי העזר ולהיטלים שהיו לרשויות מקומיות קודם, גם להם היו מקורות מכובדים להשקעות בתשתיות, אבל לא ראינו את זה. כלומר, אי אפשר לנתק את הקשר בין התוצאות לבין העובדה, לפחות במשק המים העירוני, לעובדה שיש לנו תאגידים. הזכירו קודם גם צמצום פחת מים. אנחנו מדברים על צמצום של בין 14% ל-10%. יש כאלה שיתנו ויפים פה, איתנו שהמספרים הרבה יותר גדולים, כי סך הכל היה לנו מספרים מדווחים על פחת מים לפני הקמת התאגידי מים וביוב, לפני הקמת התאגידים, והנתונים אומרים שהפחת היה גבוה יותר. החיסכון הזה זה לא סתם בעלמה. כל אחוז זה עשרות מיליוני שקלים, וזה אקוויוולנטי אפילו למתקן התפלה, שמתקן התפלה בסדר גודל רגיל זה 100 מיליון קוב מים מותפלים לשנה, אז זה בהחלט נתונים דרמטיים. זה אומר הכל, אם אפשר לקחת מדדים פשוטים של הישג, של הצלחה של רפורמה, של מהלך, בודקים אותו מול היעד, מול הדבר הבסיסי, לעומת התוצאה. אם אנחנו מקבלים כזה חיסכון בולט, אז כבר לא צריך להסביר הרבה יותר. מה עוד יש לנו? אנחנו מדברים על אמות מידה לשירות. אנחנו כשכולם מזכירים אמות מידה לשירות, נזילה, צרכנים, צעקות, הכל כלול, תכף אומרים בירוקרטיה יתרה, בוא נפשט את הרגולציה, יתר מעורבות.
כל המילים האלה בהחלט נכונות, וקראתי בתשומת לב את טיוטת המחקר, ויש המון הערות מאירות עיניים, ויש מה ללמוד, אבל צריך לזכור שבסוף, מה זה אמות מידה לשירות? כשהצבנו לנו את השאיפה או היומרה, לתת שירות אחיד לכל צרכן, בין אם זה גברת כהן מחדרה, אדון לוי מתל אביב, או אחמד מכפרי גליל תחתון, שירות אחיד, אמות מידה אחידות של שירות, ואת ברמת הבילינג, מה כתוב, מה השקיפות של החשבון, התראות על נזילות, התראות על צריכות גבוהות, מה קורה בבתים המשותפים, דברים כאלה אי אפשר לא לעשות ברזולוציה גבוהה. ברור שיש הרבה מה להשתפר ולהיזהר מרגולציית יתר והתערבות יתר, ואנחנו בתהליך דינמי של למידה, אבל כל התהליך הזה של אמות מידה מבחינתנו, בראייה שלי המקצועית, לפני עשייה זה קודם כל היה הצפה, שכל הדברים, כל הספוטים, כל החורים השחורים שהיה בהתנהלות של רשויות מקומיות, אולי היה נהדר, לא ידענו, מה שבטוח היה שונה. יכול לבוא צרכן לרשות מקומית ולבכות, יש לי חשבון מים גדול, ויכול להיות שהיא הלך למחלקת רווחה, ולזה היא מחקה את החוב, ולזה לא, וזה אולי בכלל לא שילם. ומים בבתים משותפים יכול להיות שבכלל אף אחד לא שילם אותם, ולא ברור איזה יחסי כוחות היו בפנים כדי לחלק את אותה צריכה משותפת. הצפנו, הסדרנו, הכי טוב, ודאי שלא, אבל עשינו משהו, לפחות שיקפנו, וזה כמובן תהליך דינמי מאוד עמוק של אמות מידה לשירות. כשהרעיון הוא אמות מידה אחידות. דיברת קודם, דוקטור זיו, על... פרופסור זיו, סליחה. על הצורך באחידות, ודאי. אז בואו נעשה סדר. הרעיון של אמות מידה לשירות זה איזה סטנדרט אחיד מינימלי, שהוא בעינינו המספק. יש רשות מקומית, יש תאגיד שיכול לתת מעבר באותם אמצעים, באותם נורמות, מצוין. ודווקא כתושבת מודיעין, באמת תאגיד המים וביוב במודיעין הוא מאוד חזק. אנחנו הצפנו רף של תוך כמה זמן צריך לתת התראות על נזילה, יש לו מערכת קרם, קריאה מרחוק. אני יודעת שהתאגיד מגדיל לעשות, הוא רואה ברמת, זה בכלל טכנולוגיה מדהימה, הוא רואה ברמת הרזולוציה השעתית של דקות, שאיזה בית ביישוב מכבים יש בו צריכה קצת מוגזמת, הם לא מתעצלים, הם מרימים טלפון, אולי תשים לב, אולי, ובאמת, זה מקרים, זה סיפור אמיתי. לך תבדוק, יש לך יותר מדי, יש לך נזילה לפי מה שאנחנו רואים. הוא סוגר את הכל, הוא אומר איפה, ואז הוא מגלה שיש לו נזילה באמבטיה. אנחנו חייבים לתת את השירות ברמה הזאת? לא. אבל אם תאגידים נותנים מעבר, זה מתקבל בברכה. אבל הדגש פה הוא בהחלט על אחידות ורמה מספקת של שירות. עניין נוסף זה... הסרת חסמי דיור, במיוחד היום בתנופה הגדולה של דיור, אף אחד לא מדבר, יש כל כך הרבה חסמים, יש ועדה מיוחדת במשרד ראש הממשלה, שכל שני וחמישי יושבת, ממפה את כל החסמים, ואיך מריצים את כל מתחמי הדיור החדשים. דבר אחד בטוח, אנחנו כרשות המים מקבלים שם מדליה. לא זו בלבד שאנחנו לא חסמים, אלא אנחנו אפילו הפיבוט בהרבה דברים, בגללנו, אני לא יודעת, מה שבטוח שהמבנה הזה של תאגידים, והעובדה שיש עכשיו לא עשרות רשויות מקומיות מתמודדות עם תשתיות ביוב או תשתיות מים שהם, כמו שאמרו קודם, הם בכלל לא עניין לוקלי לרוב, אלא מדובר על תשתיות מט"שים, מתקן לטיהור שפכים או אספקות מים, מדובר על תשתיות חוצי גבולות, חוצי רשויות, הם יכולים לדבר, הם יכולים לשוחח, הם יכולים להרים את הדברים יחד, יש להם מענה רגולטורי גם בצורה של תעריפים, גם בצורה של כללי משחק שלנו שמפשטים את התהליך, אז זה באמת קפיצה לא נראית, אבל מאוד מאוד משמעותית לקדם את הפיתוח בכלל בארץ, ובפרט מתחמי דיור גדולים. אנחנו גם מדברים על אמות מידה לשירות גם הנדסיות, לאו דווקא שירות לצרכן, מה אורך חיי צנרת מהסוג הזה והזה, כל כמה זמן צריך להחליף משאבות וכו'. קודם כל גם בזה, הצורך אדיר, בעיר הנידחה תל אביב, לפני כמה שנים היה פיצוץ בשדרות רוקח, מרכזי מאוד, התושבים היו צריכים, היה, עם כל המאמץ שלנו היה הפסקה של כמה שעות או אפילו ימים לדעתי. למה? כי התשתית הייתה שם רקובה. ושוב, אנחנו לא מדברים על איזה מצב של פריפריה, מדברים על עיר והם בישראל, שהתאגיד שירש את שירותי המים והביוב מתל אביב, הוא ירש יתרות אדירות של תגמולים של היטלי מים וביוב.
כלומר, אפילו לא היה בעיה של מקורות. אז ברור שניהול מקצועי, עצמאי, מחויב, אפשר את כל זה. ידידי הראה את התעריף, אין מה להראות הרבה, באמת, אנחנו מדברים על ירידה משמעותית מתחילת הרפורמה, מהקפיצה של 40%. אני אפילו אגיד לכם סוד, גם את אותם 40% המפורסמים שדיברנו עליהם, אצלנו, אנשי הכלכלה אומרים שאם אתה משווה אמיתי את מחירי שירותי המים והביוב, זה לא נכון בכלל להסתכל רק על החשבון של המים. צריך להסתכל על חשבון המים היום, שהוא דרך אגב מאוחד, זה שירותי מים וביוב, מול מה ששילמו לעירייה בשני חשבונות נפרדים. היה חשבון אגרת ביוב קבועה, והיה חשבון מים. חשבון מים היה אז לפי החלטה, קביעה של שרים והכנסת, היה אחיד, אבל אגרת הביוב הייתה שונה בין רשות מקומית אחת לשנייה, לפי חוקי עזר. חיבור של שני הדברים בהחלט לא מראה פער רציני ביחס לתעריפי המים והביוב, בטח היום, אבל גם אז בקפיצה סו קולד הגדולה של 40%. את זה הראה זוהר ואין לנו הרבה מה להגיד, זאת עובדה ניצחת. עכשיו, גם אם לכאורה אנחנו באים וכל הדיון, סליחה, הדיון הוא צמצום מספר תאגידים, אני רק אשמם את עצמי ואותכם אם אנחנו נחזור ונדבר על היתרונות הברורים, יתרון לגודל, עצמאות כלכלית, עצמאות גם ניהולית מול ההשפעה של השלטון המקומי, יצירת איזו אחידות והקטנת השונות החריפה בין התאגידים וכו' וכו'. זאת עובדה, זאת אמירה ברורה מן המפורסמות, שברור, קחו 56 תאגידים, קבלו מספר יותר קטן, אנחנו במצב יותר טוב. אבל אולי אני אפתיע אתכם שאני אגיד שבכלל בעיניי כל השיח, כל האתגר בנושא תאגידי מים וביוב, הוא לצערנו לא פה, אנחנו לא שם. זה לא מעניין אותנו כרשות המים, ועכשיו אפילו לא אגיד בחדר סגור, אלא בריש גלי, תניחו לנו. אנחנו הוצאנו דוחות מאוד יפים, איך מצמצמים 56 ל-13 תאגידים, זאת לא הבעיה בכלל. בעיניי הבעיה עם הרפורמה של תאגידי המים וביוב, שזו רפורמה שברירית, היא תלויה על בלימה. לצערי, אנחנו לא צלחנו את השלב של להיות או לחדול. יש דיבט ציבורי מאוד עמוק, מאוד נרחב על הרפורמה הזאת. ואני לא מקלה ראש, אני באה מפה מאוד דיון פנימי, הכנה לקראת, לא יודעת אם להגיד דיון או קרב גלדיאטורים, או מה שמחכה לנו בכנסת שבוע הבא, אתם מוזמנים לראות, בטח זאת תהיה ההצגה הכי טובה בעיר, באותו יום, על דיון על סגירת התאגידים, על החזרתם לרשויות המקומיות, כלומר הנושא הזה מאוד חי ומאוד צועק ו... לצערי, ועם כל זה שיש לנו טיעונים למה לא כל כך פשוט להחזיר את הגלגל אחורה, אני חושבת שזאת הבעיה שלנו. וזה אומר דרשנו, איך אנחנו כרשות מים מוכרים קרח לאסקימוסים, ודיבר על זה זוהר, אנחנו כבר לא מרצים במדינות עולם שלישי, לסין, לאפריקה, על נפלאות משק המים הישראלי. אנחנו כבר מדברים על מדינות אירופה, אנחנו מדברים על צפון אמריקה, אנחנו מדברים על מדינות שאין להן בעיות מים, והן באות לשמוע, עולות לרגל, ובאות לשמוע על משק המים בישראל. כמובן, בהיבט של משק המים העירוני, אבל גם בהיבט הכללי של ההתפלה, של המהפכה הרגולטורית המבנית של הקמת משק המים. לא שהכל מושלם, ויש לי באותה נשימה גם המון תובנות והמון מחשבות איך ומה, ועוד איפה אנחנו הדרך ארוכה. אבל מה שאני רוצה להגיד זה בהחלט צריך לעורר שאלה מאוד נכבדה, איך אנחנו כל כך כאילו מצליחים מבחינת הנתונים היבשים, איך בעולם באים ולומדים את השיטה הזאת, ועם כל זה שבהחלט יש לשפר, איך אנחנו נמצאים בכזאת דילמה ציבורית חמה, אמיתית. אני רוצה לזלזל בהכל כלול, אני רוצה להגיד, הכלבים נובחים, השיירה עוברת, זאת עוד רצועת שידור לעקרות בית משוממות, אבל ההדף שאנחנו מקבלים מהציבור הוא כל כך עמוק,
והוא אומר דרשני. אני לא חושבת שאנחנו יכולים לזלזל, ואם אני מנסה כל הזמן, כל התפקיד שלי, בכל אירוע כזה ובכל סיטואציה לנסות להבין למה זה קורה, אז יש לי שתי תובנות מרכזיות. אחד, הטוב הוא תמיד הרע. הטוב מהעובדה שקמה רשות המים, שהתפיסה היא ניהול מקצועי, עצמאי, מנותק מהשפעה הפוליטית, כנ"ל, ויזווי, תאגידי מים וביוב, ניהול מקצועי, גוף דואלי, תחת פיקוח, אבל עם אוריינטציה כלכלית, כי הרי זה תאגיד בעם, אבל מה, כפוף אלינו וכולי. אז הדואליות הזאת אולי היא באוכרנו, אולי אנחנו סך הכל רק פקידים. אנחנו לא יודעים להתנהל בעולם ציבורי של להבין מה זה הסברה, מה זה שיווק, מה החשיבות של תדמית כמנוף להצליח וליישם את המטרות שלך, מה זה דיאלוג, מה זה דיאלוג ציבורי, מה זה שיתוף הציבור. בטח יש לנו מה ללמוד בעניין. תובנה שנייה מבחינתי שהיא הגורם לעניין, זה מוקד כוח עצום בפוליטיקה. ואני, כל מה שאני אומרת זה על אחריותי, תובנות סובייקטיביות שלי, לא כרשות המים, אלא כחנה פרנקל. לדעתי, הוקטור של השלטון המקומי בארץ הרבה יותר חזק מהשלטון המרכזי. הרבה יותר חזק. כל תלאות הרפורמה, למה רק 56 תאגידים, ולמה כל כך הרבה כסף, זה, ואיך נראה הניהול, ומהמון המון המון סיבות, זו השפעה אדירה של השלטון המקומי. השלטון המרכזי אמר דבריו, מחוקק אמר מה הוא רוצה, ממשלה התחלפה בה, מאז שהוא חוקק חוק תאגידי מים וביוב, כמה פעמים ותמיד, כמה ששרים דיברו, הנה ראינו פה כל מיני שקפים והכל כלול, מדברים ככה, אבל כשמגיעים להיות שרים כולם משבחים את הרעיון של המהפכה במשק המים והביוב העירוני בצורת תאגידי מים וביוב ובכלל. מבחינת הממשלה בסדר, השלטון המרכזי, שרים תמימי דעים. אבל כשזה מגיע לשלטון המקומי, יש לו כוח עצום. עכשיו אני לא מזלזלת, זה לא רק כוח פוליטי שלילי. אנחנו עובדים כל הזמן עם השלטון המקומי, עם ראשי הערים, וחבל שאין פה נציגות, ולדעתי לא בכדי, כי אולי אפילו רמת המתח היא ברמה כזאת שאנחנו לא יכולים אפילו לנהל שיח פתוח, כשכל אחד עם הקלפים סגורים, ולא ברור מה אנחנו הולכים להגיד שבוע הבא, אם אנחנו מאותו צד של המתרס או לא. אבל אני חושבת, כלומר, אני נותנת להם את הקרדיט שזה לא פוליטיקה רק במובנה הרע, אלא באמת איזושהי תפיסה שאוחזים בה ראשי רשויות מקומיות, שהנושא הזה של מים, מה שלא נגיד, ראייה בת קיימא, תשתיות חוצות, זה עניין לוקלי. בתפיסה שלהם, או איך אמר לי, אמרו לי כמה פעמים ראשי ערים, בסוף, אם לאיזה תושב שלי יש בעיות, למי הוא מתקשר? לא לתאגיד מים, מה הוא מכיר את הפקיד האפור, את המנכ״ל? הוא מתקשר אליי, לראש העיר. ואם אין לו כסף לשלם כי החשבון גדול, הוא מכיר את מחלקת הרווחה. כלומר, בסופו שלו, מההיבט השירותי, מהתפיסה הזאת של מים כמוצר ציבורי, ההיבט הלוקלי של התושבים, זה משהו שקשה לשחרר. וגם ככה הרשויות המקומיות תופסות את עצמם. אז יכול להיות שזה אחת הסיבות. אז אין ספק שאנחנו צריכים, אין מתכון לפתור את הדילמה הזאת, אבל קודם כל בסטייט אוף מיינד אנחנו צריכים להבין שאנחנו במקום אחר, ולא סתם להתפאר או לדסקס בעניינים, בהיבטים המקצועיים, אלא להבין מה פה כשל בלהנגיש את הרפורמה. עכשיו רק שתי תובנות קצרות על עצם הרפורמה של תאגידי המים והביוב. בעיניי בכלל לא רלוונטי לשאול 56 תאגידים, 30 תאגידים, האם התצורה הזאת אידיאלית של תאגידים מפוקחים בבעלות מלאה של השלטון המקומי, או תאגידים אזוריים, או תאגיד של, או בכלל אפילו שלטון מקומי שנותן את השירות הזה. לדעתי מה שחשוב זה הרציונל, זה הבסיס של הרפורמה, שיושב על שתי רגליים עיקריות. אחד, כדי לנהל את הדבר הזה, שהוא כל כך בסיסי, חייבים ניהול מקצועי. ניהול מקצועי. ודבר שני, הוא חייב להיות עם אוריינטציה כלכלית. מה שקראנו משק כספים סגור, תעריפי עלות, חייב שיהיה לו את המקורות שלו.
מעבר לזה גם רגולציה, פיקוח וכו'. עכשיו, איך מציירים? בתוך שני העקרונות האלה, הכל טוב, ראינו משקי מים נהדרים שהרשות המקומית נותנת את השירות הזה ונפלא, וראינו משקי מים שחברות פרטיות נותנות נהדר או גרוע. לא חשוב התצורה, יותר חשוב להתאים את זה לתנאי הארץ ותושביה. בקוניונקטורה הפוליטית, החברתית, הציבורית, שפה יש הרבה רשויות מקומיות וסך הכל מדינה קטנה, זה התצורה שעובדת, שמחזיקה, והשאלה איך עושים עוד את השינויים ומשפרים הלאה. אני גם אומרת, 56 תאגידים, כנראה גם את הוקטור הפוליטי לא נצלח. אפשר לחשוב על הרבה פתרונות. קחו למשל, כמו שאמרנו, הגיחון, תאגיד חזק, ואני בטוחה שזוהר, עם כל הכישרון שלו, יכול לנהל אותו ביד וחצי קשורה. האם התאגידי מים וביוב חייבים להיות SPC, כלומר, אך ורק לטפל במים וביוב? לא. יכול להיות שאנחנו צריכים לפתוח את הראש. ויעילות של תאגידים תושג על ידי שאולי תהיה להם פעילות נוספת עם סינרגיה למשק המים והביוב, כמו שהגיחון יטפל אולי בחלוקת הגז, או תאגיד מים וביוב אחר שיהיה מספיק חזק יטפל באיסוף אשפה. צריך לפתוח את הראש, לא משנה, אנחנו צריכים לא להתאפס לדוגמה הזאת של תאגידים בצורה הזאת וכולי, אלא מה שיעבוד ולהיות גמישים ולדעת לשנות תחת העיקרון של עצמאות ניהולית ועצמאות כלכלית. ומשפט אחרון, כל הפלטפורמה של השיח היא משק מים עירוני, תאגידי מים וביוב, אבל אי אפשר לנתק אין את ההצלחה, אין את האתגרים מהרפורמות הנוספות או ממצב המים הכללי של משק המים, גם לא מהרפורמה של הקמת רשות המים שאפשרה את התהליך ורפורמת התעריפים ועוד. תודה רבה.